אוקיי, אחרי שדיברנו קצת אקטואליה, בואו נדבר גם על דברים שנוגעים אלינו לכיס, לכל אחד ואחד מאיתנו. קצת כלכלה ונדלן, עכשיו בעקבות המלחמה, אתם יודעים, השוק די רותח, ויש גם את דירת, הדירה, הגרלה של דירה למשתכן, שאתמול בלילה, מה שנקרא, נחתמה ויצא לדרך. התוצאות עוד לא פורסמו, אנחנו נחכה לזה ונעדכן כמובן, ואני רוצה להגיד שלום וערב טוב לקובי טורנה, עם יועץ משכנתאות תותח. שלום קובי. שלום וברכה. טוב, בוא נדבר באמת קצת על משכנתאות, על דירות. אתה יודע, יש המון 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 אינפורמציה שאיכשהו לא מתורגמת לדעתי בצורה נכונה אצל הרבה הרבה, אני מדבר איתך עכשיו מהמגזר שלנו, אברכים, אנחנו בתוך חב"ד, אברכים צעירים שבאמת, אתה יודע, סוג של לוטים בערפל. בוא תעשה לנו באמת קצת סדר. למה זה חשוב ליווי של ייעוץ משכנתאות, בטח לזוג צעיר שרוכש דירה בפעם הראשונה? אוקיי, אז השוק שיש בו כמעט הכי הרבה רגולציה בארץ, ותקנות שבנק ישראל מכתיב ללקוחות ולבנקים, זה המשכנתאות. שבן אדם רוצה לקחת משכנתא מעבר לריביות שהוא מקבל מהבנק, למשל, ואני רוצה לדעת כמה אני משלם על המשכנתא, מה גובה הריבית שאני משלם על המשכנתא, הוא לא מקבל תשובה חד משמעית. למה? כי בנק ישראל מחייב את הלקוח לקחת שליש בריבית קבועה. אוקיי? עכשיו, הריבית הזאת יכולה להיות קבועה לא צמודה למדד, ויכולה להיות קבועה צמודה למדד. אחרי זה, הוא צריך גם כן לדעת את ההשלכות של השליש הזה, האם יהיה לו עמלת פירעון מוקדם, כשהוא יפרע את זה, נגיד עוד שנתיים, שלוש, שהוא רוצה למחזר, כי הרי היום הריביות הן יקרות. נכון. נכון? אז הוא רוצה למחזר את זה עוד שנתיים, שלוש, כשהריביות ירדו. האם אז יהיה לו עמלת פירעון מוקדם? הוא בכלל לא יודע שיש דבר כזה עמלת פירעון מוקדם. אוקיי? אבל מי שלוקח ריבית קבועה לא צמודה כיום, וירצה למחזר את זה עוד שנתיים, שלוש, כשהריבית ירד נגיד באחוז, הוא ישלם קנס, פתאום הוא יהיה קנס של 10, 20, 30 אלף שקל, ונקרא עמלת פירעון מוקדם, הוא אפילו לא יודע את זה. נכון. עכשיו, לגבי שתי שליש הנוספים, אז יש כמה מסלולים, יש מסלול שהוא לפי הפריים, שזה לפי ריבית בנק ישראל, תמוד הריבית, אם בנק ישראל מעלה את הריבית זה עולה, אם בנק ישראל מוריד את הריבית זה יורד, נכון היום זה גבוה, אבל בהמשך זה, כשהריבית ירד זה ירד, אז האם כדאי לקחת ריבית כזאת גמישה, אפילו שהיא יותר יקרה היום, אולי לקחת מסלול שמשתנה כל שנתיים, אולי כל חמש, האם לקחת את המסלול המשתנה צמוד למדד, לא צמוד למדד, אז לפי מה זה משתנה? הבנתי, אז מה בעצם? רק בחלק... אז מה בעצם משפיע באמת על ההחלטה, בוא נגיד, זה לפי מה ההכנסות של בני הזוג, היכולת שלהם באמת של הפיראון של ההלוואות הללו? אז קודם כל אני קורא לזה אומנות. לבנות תמהיל, תמהיל זה אומר... איזה חלק, איזה מסלול לקחת לכל לקוח, אני קורא לזה אומנות. 50% בערך מהעבודה זה לדעת לבנות ללקוח את התמהיל הנכון. יפה. לדעת להבין מה התוכניות של הלקוח, מה היכולות שלו. יש למשל לקוחות שאנחנו נהיה חייבים לקחת להם תמהיל מסוים, אפילו שהוא לא הכי זול. אבל כי אחרת הם לא יכולים לקבל משכנתה, אם יש להם הכנסות נמוכות למשל. אז חייבים לקחת להם הכל צמוד למדד, שזה לא מומלט, אבל בן אדם שזה האופציה היחידה שלו, להגיע לדירת המגורים שלו, ויש צפי שהכנסות שלו יעלו בהמשך, אז כן, ניקח את המסלולים האלה. לא. לעומת זאת יש אנשים שאנחנו יודעים שהם, ההכנסות שהם ילכו ויקטנו, אז אנחנו בונים להם תמהיל שנכון להיום החזרים החודשיים גבוהים, אבל בהמשך הם ילכו ויקטנו. הבנתי. תגיד, מה האינטרס, בוא ננסה רגע להבין, האינטרס של הבנק בעצם, שנותן לך את המשכנתא, ולא משנה איזה בנק, זה בעצם מה, לתת לך את, את המשכנתא עם הריבית הכי גבוהה שיש, בשביל הרווחים נכון. שלו? נכון, ממש ככה, ממש ככה, ואני רוצה להגיד לך, שיש קצת התעוררות בנושא. אני, אתה יודע, אני מעלה הרבה תכנים בוואטסאפ וכולי, כן. ואני מעלה על, על סופר ש, שעשה טעות ומחר מוצר בשקל יותר, או עשה שתיים יותר, וזה שקל שתיים. אני עוקב, קובי, אני עוקב באדיקות אחרי הסטטוסים האלה, מעלים חיוך על פניי בהחלט. אוקיי, דבר, כן. כיף לשמוע. וזה, אנשים מאוד אוהבים את זה. אבל תכלס, זה שקל שתיים, אולי 10, 20, 30 שקל בחודש. במשכנתאות, אני עכשיו עשיתי,
נתתי לכל מי שצופה בי אפשרות לשלוח לי את הדוח יתרת משכנתה לסילוק של המשכנתה שלו, שאני אבדוק להם את זה בלי עלות, לדעת מה הכיוון, לדעת כאילו כמה כסף הם יכולים לחסוך אם הם ימחזרו. שלחו לי 150 אנשים, שלחו לי את הדוח שלהם. וואלה. החיסכון, יש שם אנשים שחוסכים מיליון שקל אם הם ימחזרו. מה? יש אנשים מיליון שקל, כן, יש לי עכשיו פה לקוח שמשכנתה של 2 מיליון שקל, והוא הולך לשלם לבנק 5 מיליון שקל עוד 25 שנה. אם הוא ממחזר את זה, הוא חוסך מיליון שקל. וואו, זה מטורף. אוקיי? כן, מיליון שקל הוא יכול לחסוך. רגע, עכשיו, ברגע, ברגע. ואם לא אני שהייתי פונה אליו. כן. ואם אני לא הייתי מציף, אתה אומר להם, חברים, תשלחו לי את הדוחות שלכם כדי שאני אבדוק לכם. זה לא היה. הוא לא היה מטפל בזה. כן, מטורף. תגיד לי עכשיו, בוא נגיד באמת במחזור משכנתה, כמו שאתה אומר, הלקוח הזה ששלח לך, ואתה אומר שיש פה מיליון שקל שאתה יכול לעזור לו למה שנקרא להרוויח. המיליון הזה בעצם יורד מהרווחים שהבנק יכל לעשות, נכון? נכון, נכון, וזה בדיוק מה שאני צוחק. אם אני הייתי נכנס לבנק עם אקדח, ואומר להם, תנו לי מיליון שקל, הייתי בכלא. נכון, זה שוב. אבל כשאני עושה את זה בעזרת מחזור, חוסך לבן אדם את אותם מיליון שקלים, אני מרוויח ומתפרנס מזה, ברוך השם. תגיד, אין רגולציה בעניין הזה? אתה יודע, הבנקים בסופו של דבר זה סוג של קרטל, אם נקרא לזה ככה. נכון. אתה בעצם פוגע בהם ופוגע להם משמעותית בהכנסות. אתה ועוד כל מיני יועצים, מלא יועצים שיש היום בשוק, שממחזרים משכנתאות ללקוחות. הבנק לא מנסה איכשהו לעצור את הדבר הזה? הבנקים? זה הולך ככה. בזמנו, ב-2016, זה היה נקודת קו המים, שהבנקים יצאו נגד היועצים ולא הסכימו שיועצים ישבו, לא הסכימו לדבר עם יועצים. רק אם הלקוח מביא את היועץ, רק אם הלקוח נמצא ביחד עם היועץ. במשך הזמן, הבנקים הבינו שנכון שהם מרוויחים פחות כסף על כל תיק שיש בו יועץ, אבל בסופו של דבר הם יכולים לבצע יותר תיקים. לצורך העניין, לקוח רגיל שמגיע לבנק, לבנקאי לבד, ורוצה לקחת משכנתה, הוא לא מבין את השפה, הוא נכון, לא יודע על מה מדברים. נכון. אז הוא שואל מלא שאלות, והוא הולך וחוזר, וכן ולא, ואולי הוא סתם רוצה לדעת, והבנקאי מבקש ממנו מסמכים, כי משכנתה זה תהליך עתיר מסמכים, צריך כמויות של מסמכים, וזה מסמכים שהלקוח פעם ראשונה בחיים שלו שהוא נפגש בהם. נכון. חלקם מסמכים משפטיים, חלקם מסמכים רישומים, למשל, תסריט בית משותף, נסח טאבו. אנשים אפילו לא יודעים שזה, אנשים אפילו לא יודעים איך הם מקבלים את זה. נכון. יפה. אז שיש יועץ, אני חושב שאני עושה 3 תיקים בזמן שלקוח רגיל עושה תיק אחד. אז באיזשהו מקום, הבנקים הבינו, אוקיי, אנחנו מוכרים, הרי מי שקובע בסופו של דבר את הריבית זה הבנק. אז הבנק יודע שהוא לא מפסיד, הוא מרוויח. גם אם יש יועצים, הבנקים לא מפסידים. ברור, השאלה כמה הם מפסידים. אבל הם, יפה, אבל הם הבינו שא' זה משהו שהציבור רוצה. דבר שני, בנק ישראל גם נכנס פה לתמונה ועשה נו-נו-נו לבנקים, והרי יש לו כוח על הבנקים. נכון. כי בנק ישראל בסופו של דבר הוא המגן של הבנקים. כן. וגם הבנקים הבינו שזה יכול בעצם לייעל להם את המערך, זה בעצם מייעל את העבודה. אז בסופו של דבר, גם לא מצב שהיועצים הם, הבנקים רודפים אחרי היועצים. בפרט בתקופה הנוכחית, שמספר העסקאות ירד בחצי, אוקיי? אז יש סניפים שאין להם עבודה. אז הם מתקשרים אליי, תביא עבודה, תביא תיקים, תביא תיקים. מה אתה אומר? תגיד לי, אז מה, בעצם כן. היום, אתה יודע, פעם זה הלך ככה, אני מדבר איתך אפילו לפני 20 שנה כשאני התחתנתי, אתה יודע, זוג רצה לרכוש בית, הלך, עשה סבב בין כמה וכמה בנקים, אמר להם, שמיעו, יש לנו 300 אלף שקל, 400 אלף שקל, אנחנו רוצים לקנות בית של מיליון, מיליון וחצי, ומה אתם מציעים לנו, וככה הם עשו. אז בעצם היום מה שקורה, שעדיף בעצם לזוגות, מה שנקרא, לחסוך גם זמן וגם כסף, ומראש לגשת ליועץ משכנתאות, אם נקרא לזה ככה, ופשוט לפרוס בפניו את התמונה, להגיד לו, תשמע, יש לנו 300 אלף, 400 אלף, אנחנו רוצים לרכוש בית פה ופה ופה ופה, ומה האופציות שיש בפנינו לכאורה, נכון? זאת אומרת שהיועץ משכנתאות, הוא בעצם עושה גם את הסוג של הסקר או שלא, שלך צריכים להביא את הנתונים, ואז אתה אומר להם כך וכך. בגדול, אני מסתכל על זה ש-95% מהאוכלוסייה,
שווה להם כלכלית, גם כלכלית וגם מבחינת זמן, לשלם ליועץ המשכנתאות. יש 5% עילויים שהם מבינים בכלכלה ופיננסים, ויש להם גם יכולות משא ומתן, והם לקוחות מאוד טובים, שלבד הם יכולים להביא תוצאה כמו של היועץ. אבל בגדול... אז כאילו יש להם רק המרכיב של הזמן. כן. אבל בגדול, יועץ משכנתאות, חוסך גם זמן, גם כסף, עושה להם, אני מלווה את הלקוחות שלי מקצה לקצה, משלב תכנון המשכנתה, לדעת איך להציג את עצמם, מבחינת הכנסות, מבחינת התנהלות. יפה. עד שהם מקבלים את המפתח. עד שהם מקבלים את הכסף בפועל, בדיוק. יפה את הכסף. ואם זה מקבלן, עד שהם מקבלים את המפתח. אז בהחלט, זה נשמע אולי כמו כתבת פרסומית, אבל כן. אין, כאילו 95% מהאוכלוסייה שווה להם לשלם ליועץ המשכנתאות, חד משמעית. יפה. כי אני רוצה לדבר איתך, קובי, ברשותך, כן, שמעתי, הבנו. אני רוצה לדבר איתך על עוד נושא ככה זריז, לפני שאנחנו נסיים את השיחה. יש עכשיו משהו לוהט בשוק, אני ראיתי באיזה מקום, פריסל, נכון? קבלנים שנתקעים עם כמות של דירות בגלל המצב, והם מציעים כמות מסוימת של דירות במחיר אטרקטיבי לכאורה. הבנתי שיש פה הרבה ממה להיזהר, הרבה פוילישטיקים, נכון? נכון מאוד. אחד הדברים שהכי כואבים, קודם כל גילוי נאות, יש לי משרד דיווח, אוקיי. יש תחתי מתווכים שאנחנו מתעסקים בשיווק דירות פריסל ובהוזלה. ואני נתקל בפרויקטים שאני לא הסכמתי לשווק אותם, כי הם היו יקרים. מה שקורה, אנשים חושבים שכל הפריסל זה זול. כל ה-595 זה זול, וזה ממש לא נכון. נכון שמספר העסקאות ירד, אבל עדיין מה שהקבלנים עושים, הם אומרים, הם מבינים שהיום יותר קל לבן אדם לשים 200-300 אלף שקל בתור 5% או 10% ואת היתרה עוד 3 שנים, כי אנשים מאמינים שעוד 3 שנים הריבית תרד, ההכנסות שלהם יעלו ויהיה להם יותר קל לשלם את המשכנתה. נכון. נכון להיום, בן אדם שקונה דירה לאכלוס מיידי ב-2 מיליון שקל, אז המשכנתה, השכירות לא מקטל אותה משכנתה. וואלה. הוא צריך להביא יותר כסף מהבית. היום, כלכלית, לסחור דירה של 2 מיליון שקל עולה בערך 5,000 שקל, אבל משכנתה על 1.5 מיליון, שזה נגיד הבאת 500 אלף מזומן מהבית, פלוס לקחת משכנתה של 1.5 מיליון, תשלם 7,000, בין 7,000 ל-7,500 שקל. זאת אומרת, גם הבאת 0.5 מיליון שקל מזומן, וגם אתה עוד משלם 2,500 שקל יותר יקר בשביל להחזיק, על הזכות להחזיק דירה. אז זה לא כלכלי לקנות היום דירה מאוחלטת. אבל אם אתה קונה 595, נגיד הדירה היא עולה 2 מיליון שקל, אתה שם עכשיו נגיד 200-300 אלף שקל בשביל ה-10% או ה-15%, שם אתה סך הכל 300 אלף שקל, ואתה נהנה כביכול מעליית ערך של דירה של 2 מיליון. זה אחלה עסקה. איפה הבעיה? שקבלנים רבים אמרו ככה, אז אנחנו נמכור דירה של 2 מיליון ב-2,300. אז הם מראש מעלים את המחיר. ואז בעצם, כל מה שאתה צופה שהמחיר יעלה בעתיד, כבר גלום במחיר הגבוה ששילמת מראש. ולא הרווחת כלום בעצם. נכון. לכן חשוב למצוא פרויקטים שהם באמת, יש שם הנחה, בפריסל הזה. והיום זה נהיה אתגר, זה לא פשוט בכלל. כי פרויקטים, אני בוחן כל שבוע, 10-20 פרויקטים, ובודדים, ממש בודדים בקצה, ממש בודדים, הם באמת, יש שם כדאיות, ויש שם אופציה לרווח ללקוחות, ולצערי, יש משווקים ומתווכים, שפשוט מוכרים לאנשים דירות ביקר, והרי מתי הלקוח יבין שהוא קונה ביקר? רק עוד 3 שנים. כן. המתווך כבר מזמן לקח את העמלה שלו, כן. טוב, לסיום, קובי, הערכה שלך, הקיפאון הזה בשוק הנדלן, מתי הוא הולך להסתיים? מתי אנחנו עוד פעם נראה הסתערות על שוק הדירות? תראה, זה מאוד מעניין. יש ביקוש מאוד גדול לדירות. אני רואה מהלקוחות שלי, הם אומרים, קובי, אנחנו רוצים לקנות דירות, רוצים לקנות דירות, אבל לא בכל מחיר. רוצים לקנות דירה במחיר טוב, בזול, שיהיה היגיון כלכלי. כי נכון היום, כמו שאמרתי לך, לקנות דירה יד שנייה, אם זה למגורים בסדר, בן אדם מוכן לשלם עוד ועוד 2,000 שקל בחודש כדי לגור בדירה משלו, מבין את זה. אבל אם זה להשקעה, אין כדאיות השקעה להחזיק היום דירה
יד שנייה. יכול להיות שבהמשך, עוד 3, 4, 5 שנים, הריביות ירדו, הערך הנכס יעלה, הסחירות תעלה, זה יהפך לכלכלי. אבל בטווח המיידי, זה לא כלכלי, ולכן מצד אחד יש לחץ למחירי הדירות כלפי מטה, כמו שאנחנו רואים שהמחירים לא עולים. בשנים הקודמות ראינו כל שנה עלייה של 10-15%. נכון, נכון. יפה. אז מצד אחד יש ביקוש מאוד חזק, מצד שני הם לא מוכנים לקנות בכל מחיר. אז זה איזשהו שיווי משקל בשוק. אם יהיה אירוע כלכלי גדול שיפגע לאנשים ביכולת הכלכלית, אז מחירי הדירות ירדו. אם יהיה אירוע כלכלי חיובי, שאנשים פתאום ירגישו בנוח להיכנס להתחייבויות גדולות יותר, אם הריביות פתאום ירדו בחדות או לא יודע מה, אז ילחץ כלפי מעלה את המחירים. כן. אבל נכון עכשיו אנחנו בתקופה מאוד מאוד מעניינת, שלא יודעים לאן זה ילך. אז לכן כולם על הגדר איכשהו, אם נקרא לזה. או על הגדר, או שמחפשים לזכות שיצטרכו לשלם את היתרה עוד 3 שנים, שהצפי הגיוני שבטווח של 2-3 הקרובים, המחירים כן יעלו. כן. בתמה הם יעלו? אני לא יודע. יפה, טוב, עשית לנו סדר, היה מרתק. קובי טורניים, יועץ המשקאות התותח, תודה לך, בהצלחה שיהיה. שבת שלום, בשורות טובות. שבת שלום, כל טוב.